שלום, אנחנו בחנות הספרים אקדמון בארץ צופים, וגם השבוע אנחנו נמליץ לכם על ספר לקריאה לשבוע הקרוב. הספר שנדבר עליו היום הוא תשמעו סיפור של יצחק בשבי סינגר בהוצאת עם עובד. הספר שלפנינו הוא אוסף של סיפורים שכתב בשבי סינגר לאורך הרבה שנים. רובו מתרחש בפולין, חלק מתרחש בארצות הברית אחרי שהמהגרים היהודים הגיעו לשם. נפגוש כאן מספרים פשוטים מפשוטי העם, אנשי עבודה. נמצא פה את הבלנית ואת הרוחל ואת האנשים שיושבים בפתח העיירה ויודעים לספר הכל על כל מה שקורה בה. סגנון הסיפורים פה הוא סגנון מאוד סיפורי שנע בין מציאות מאוד גדולה לבין דמיון. כך למשל מתחיל הסיפור, המחט. אצלנו בקרסטינב הייתה יהודיה אחת, רייצ'ל לאה. כשהיא רצתה לראות אם קלה מתאימה לבן שלה, היא הייתה נכנסת במפתיע אל המחותנים בשעת בוקר מוקדמת. אם המצעים היו מטונפים והנערה באה לקראתה בשיער פרוע ובחלוק שינה קרוע, לא היה בכלל על מה לדבר. למרות שמדובר באוסף, יש פה ספר אחיד מאוד שלוקח אותנו למסע עם קול מאוד מאוד ברור של המחבר שיוצא מהפה של 15 מספרים ומספרות שונים. עד כאן הפינה שלנו להשבוע. אתם מוזמנים לבוא לבקר.